ערב טוב, בעזרת השם, נעשה ונצליח. היום, בסייעתא דשמיא, אנחנו נבוא ונלמד אחד מהנושאים המיוחדים שיש בתורה. לפני כן אני רוצה להודות לכל אותם ואותם המברכים והמברכות שברוך השם יחלו רפואה שלמה. ברוך השם, אני כבר כמעט 3 ימים לא מרגיש טוב בסייעתא דשמיא, ברוך השם. והיום, היום השלישי, התאוששתי, התקיים בי הפסוק בהושע, פרק ו', פסוק ב', יחיינו מיומיים ביום השלישי הקימנו ונחיה לפניו. נזכה שבעזרת השם גם המשך הפסוק, המשך הכתובים, ונדעה נרדפה לדעת את אדוני כשחר נכון מוצאו. נקווה שזה בעזרת השם גם יבוא ויתקיים בנו. עדיין אני צריך את התפילות שלכם בעזרת השם. אפרים בן שולמית, לרפואה שלמה, תבורכו מן השמיים. היום אנחנו בסייעתא דשמיא נבוא ונדבר על אחד מהנושאים הבעייתיים והקשים ביותר לאדם שבא לחזור בתשובה. יותר נכון, לא רק לאדם שבא לחזור בתשובה, אלא לכל מין אנושי. בהתחלה קשה לו באמת, אבל אחר כך פתאום הכל בסדר, פתאום הוא גאה בזה, פתאום הוא שמח בזה, פתאום זה נחמד לו, פתאום הוא רק מחכה לדבר הזה. זה מוזר בדרך כלל, דבר שקשה, איך פתאום מסתדר, איך פתאום לא נהיה קשה. הדבר הזה בעצם נקרא שליטה בדחפים. יש לכל אחד דחף. מה זה דחף? מה בא לו לעשות? לפעמים בא לו להגיד איזה מילה לא במקום. מישהו יצבן אותו, מישהי יצבנה אותה. בשעה ש... כבר בירכתי על המים, שלא תחשדו שצריך לברך. תודה רבה. בשעה שיש לו את הדחף הזה, המסוים הזה, לבוא ולנהוג בחיים שלו, איך שהוא רגיל, אם זה בהתנהגות, אם זה בהתנהלות, אם זה בעניינים של תאוות, אם זה בעניינים של מוסר, אם זה בכל עניין ועניין, אז הצורה הזאת שלו היא בעצם התנהלות חייתית. מה זה חייתית? חיה יש לה אינסטינקטים משלה. כשהיא רעבה היא בולסת, היא אוכלת, היא טורפת. כשבא לה לכעוס, היא כועסת. כשמישהו מנסה לאיים על הטריטוריה שלה, אז היא באה ותוקפת. היא לא יודעת מה זה לוותר, היא לא יודעת מה זה מותר ומה זה אסור. היא יודעת מה שבא לה, היא עושה. מה שהדחף החייתי שלה, מה שהאינסטינקט הטבעי שלה אומר לה, זה מה שהיא עושה. זה הדחף החייתי. מנגד, האדם שונה. האדם הוא נברא בתור יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא, כדי שיבוא וישלוט על האינסטינקט החייתי שלו. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא לקח את החיה, שכלל אותה, הרכיב מין בהמה עם מלאך, ומזה נוצר האדם. הרעיון הוא בעצם שכשאנחנו אומרים את הנקודה הזאת, שהאדם הוא מורכב ממלאך ובהמה, זה שאותו חלק של מלאך אפשר להפוך אותו לבהמי. ואותו חלק של בהמי אפשר להפוך למלאך. לפני בערך כשבוע ימים, נודע לי, יש אחד מאנשי הבוהמה. אנשי הבוהמה, שיהיה רצון שיחזור בתשובה. הוא עד גיל 25 היה חרדי, ככה אומרים עליו. עד גיל 25 היה חרדי, אחרי 25 פתאום הוא החליט שהוא כבר אוהב רק גברים. יהיה רצון שהשם יחזיר אותו בתשובה ויוציא אותו מהתועבות האלה. כששאלו אותו פעם אחת, אחד מהשאלות ברשת, בשאלות, במשחק, מה המגרעת שלך? מה החיסרון שלך? תגלה לנו את החיסרון. תגלה לנו את המגרעת האישית, האינטימית שלך. אז הוא אמר, אפס יכולת דחיית סיפוקים. פירושו, לא מסוגל לשלוט
בעצמו. דחייה על סיפוקים. אפס יכולת שליטה בסיפוקים. זאת אומרת, הוא צריך משהו, הגוף שלו משדר לו משהו, הוא חייב את זה. ואם הוא לא יעשה את זה, הוא קורס. זה נקרא אפס שליטה. זה יותר גרוע מבהמה. כי בבהמה אין לה בכלל כוח. עוד יותר, יש בהמות שגם אותם אפשר לבוא, לבוא ולעצור אותם. אם הכלב שלך ממושמח, הנחת אותו טוב, אתה תגיד לו לא לאכול עכשיו, הוא לא יאכל. אבל הוא מעיד על עצמו, אותו בן אדם, שאחר הגיע עד גיל 25. אפס יכולת דחיית סיפוקים. זאת אומרת, השורש שלו רקוב. השורש שלו, שאתה לא יכול לבוא ולדחות סיפוקים. אתה, כל מה שעולה לך על הלשון, אתה לא מסנן. כל מה שעולה לך על הלשון, את לא מסננת. באה ואומרת ופוגעת, באה ואומר ופוגע. כשעולה לך הכעס, אתה מתפרץ וכועס. כשבא לך תאווה מסוימת, תאוות אכילה, בא לך עכשיו שניצל, אתה מוכן לשלם עכשיו 200 שקל על שניצל. 200 שקל על שניצל. אבל שניצל עולה 20 שקל. 50 שקל, למה אתה מוכן לשלם פי 4 או פי 10? התאווה לא נותנת לו שום מנוח. שום מנוח, שום מנוח. אותו דבר תאוות האישון. יש אנשים מכורים לאישון, אבל הוא נתקע. הוא נתקע עכשיו, יש לו בעיה, הוא נתקע. הוא נתקע בלי. מה הוא עושה? אז הוא מנסה לצאת בשתיים בלילה ולמצוא איזה פיצוצייה, כדי לבוא ולעצור לו את ה... את הדחף הזה. הוא חייב את השחטה, את השאיפה. שמעתי כבר היה סיפור אדם שהיה מגלגל. מגלגל, מגלגל, סיגריות. פעם אחת הוא נתקע בלי ניירות. נתקע בלי נייר. מה נעשה? חיפש, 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 יצא החוצה. חיפש, לא מצא. לא מצא נייר. אבל הוא חייב את הסיגריה. מה הוא עשה? לקח שטר של 200 שקל, זה הנייר הכי זול שהיה לו, זה השטר הכי זול שהיה לו, שם בפנים וישן. מה זה אומר? זה אומר שבעצם אתה לא יכול לבוא ולשלוט בתחיית הסיפוקים שלך. אתה מבין שאתה יותר גרוע מחיה, יותר גרוע מבהמה. אותו דבר את. את לא מסוגלת, לא מסוגלת בלי 1, 2, 3, כל מיני דברים. אדם שאומר, אני לא מסוגל בלי, אתה לא מסוגל לדחות את הסיפוקים שלך. את לא מסוגלת לדחות את הסיפוקים שלך. זה בעצם מראה על גוף בהמי. זה מראה על גוף חומרי. ככל שהגוף חומרי, ככל שהגוף יותר בהמי, ככה הוא פחות רוחני, פחות מעניין אותו דברים רוחניים, פחות הוא מבין בכלל מה זה רוחניות, פחות הוא מבין בכלל מה זה בכלל... עולם הבא, מה זה חיי תורה, הוא לא מבין את הדברים האלה בכלל. ולכן לצערנו הבעיה של הדור היום היא חוסר דחיית סיפוקים. חוסר דחיית סיפוקים. הוא עובר ברחוב, הוא מריח נקניקיות מתגלגלות על המכשיר הזה, אתם מכירים את המכשיר הזה, עם חרדל וקטשופ. וואו, אני חייב איזה נקניקייה. הוא חייב נקניקייה, מה קרה? וואו. אבל בדיוק מהצד השני מגיע לו גל ריח של גלגל שווארמה עם ליה של כבש ככה נוזלת. וואו וואו וואו. מה לעשות זה או זה? הוא מכריע בסוף. ניקח מפה חצי מנה ומשם עוד חצי מנה. ככה אני לא יוותר. לא יפסיד חס ושלום את ה... לא יהיה לי בל תגרע. לא יפסיד אחד מהמנות. ואז הוא ממשיך אחר כך ופתאום רואה גלידה. לא מעניין אותו חלבי, לא חלבי. תביא גלידה. ממשיך הלאה ורואה, וואו, יש חמצוצים חדשים שהוא לא טעם. והוא מת על חמצוצים, תביא חמצוצים. אבל כל הדברים הללו, הם מזיקים לך. הרבה פעמים יש נשים ויש אנשים שחולי סוכר, לצערי יצא לי לראות כמה... מזעזע, מזעזע. הם לא יכולים לבוא ולשלוט בדחפים שלהם בצורה נוראה. אומרים להם, אתם יודעים, אם אתם תבואו ואתם תאכלו סוכר, אם אתם תבואו ותאכלו מתוק, אתם כבר תגיעו למוות בייסורים. לא מוות רגיל. סוכר הוא נקרא המוות הלבן. אתם יודעים מה זה? אתם יודעים מה זה?
המוות הלבן, אתה יודע שזה הורג אותך, ויש אישה אחת, כי היה לי סיפור מזעזע, עם שתי רגליים קרוטות, בגלל הסוכר, עין אחת עיוורת, והעין השנייה הולכת לאבד אותה, ולא יכולה לשלוט בעצמה, לא לקחת סוכר. בעלה רב איתה מכות, מכות, קושר אותה, כדי שהיא לא תבוא, ותאכל סוכר ותזיק לעצמה ותמות. אחי ואחותי היקרים, כל העבירות, כל הדחפים, כל התינופות שהיום באים ומראים לכם, פרסומת לגלידה, שמים איזה בחורה לא צנועה, פרסומת לשווארמה, שמים משהו לא ראוי, וכן הלאה וכן הלאה, כל הדברים הללו זה פשוט לבוא ולעורר בכם את החייתיות. לעורר בכם את אותו כוח אפל, את אותו כוח שבעצם כל הזמן, כל הזמן דוחף אתכם לסיפוק. אבל בעלי המוסר באו ולימדו אותנו שכל תאוות העולם הזה, אדם שמקיים אותם, אדם שמקיים את תאוות העולם הזה, הוא בבעיה. כיוון שהוא לא, שימו לב, כיוון שהוא לא שבע מזה בחיים. הוא לא שבע מזה בחיים. ככל שעובר הזמן, הוא לא שבע. ככל שעובר הזמן, הוא לא שבע. והוא מנסה את זה, ומנסה את זאת, ומנסה את זה. והולך מכאן לכאן, והולך מזה לזה. עד שהוא חושב, הנה, אני רק אספק את עצמי בזה, אני רק אספק את עצמי בזה. וזהו, זה יהיה, זה יהיה. זהו. ובסוף הוא רואה שלא. והוא מתאכזב, ומתאכזב, ומתאכזב. התחיית הסיפוקים זה לא רק בעניינים של תאוות. אלא זה גם בעניינים של דחפים. מישהו מעצבן אותך. מה הדחף הראשון? הדחף הראשון לבוא ולהוריד לו סתירה. לבוא ולתת לו אגרוף. לשבור לו את השיניים, אם אפשר. זה דחף. מישהו מעצבן אריה. מישהו מעצבן רוטוויילר. מישהו מעצבן כל חיה טרף אחר. הוא בא ועושה. הוא בא ומכה. הוא בא ונושך. הוא בא ומרביץ. ככל אשר יש לאל ידו, בלי רחמים. אבל אנחנו בני אדם, אחי ואחותי היקרים, אנחנו בני אדם עם מוח אנושי, עם כוח שניתן להתגברות. ולכן, אחי ואחותי היקרים, אתם צריכים לדעת, אדם שלא מחנך את עצמו מגיל צעיר, לבוא ולשלוט בדחפים של עצמו, הוא יכול להגיע לגיל מבוגר, שהוא לא יצליח, לא יצליח לשלוט בעצמו, ופשוט הוא יכול לאכול סם המוות ולמות. לאו דווקא סם המוות רוחני, שזה עבירות וזה עניינים. הנה כאן, תוך כדי שיעור אחד, כותב לי שאמא שלו אוכלה סוכר, ואם אוכלת סוכר היא תמות, והיא לא מצליחה לשלוט בעצמה, והוא צריך לבוא ולצעוק עליה או לריב איתה, בשביל להציל אותה מהדבר הזה. כי אם הוא לא יצעק עליה, אם הוא לא יריב איתה, היא תאכל סוכר ותמות. מה עליי לעשות? אתם מבינים? אז אותה אימא, לצערנו הרב, לא חינכו אותה לתחיית סיפוקים. לא חינכו אותה לתחיית סיפוקים. הדרך הכי טובה זה לבוא ולהגיד לאבא שאבא ינהל את זה. בעלה. אתה יותר צריך לבוא ולכבד את האימא. אבל בעלה יכול לבוא ולשמור עליה יותר. גם אם הוא צריך לצעוק עליה, מותר לו. ולכן, הצורה הזאת של דחיית סיפוקים מגיל קטן, היא חשובה מאוד מאוד מאוד. הרבה אנשים באים ואומרים, תקשיב, אני לא מסוגל. אני נולדתי עם נטייה מינית שלילית, נטייה מינית חיובית, נטייה מינית כזאת, נטייה מינית כזאת. מה לעשות? מה התשובה? אם היית לומד מגיל קטן את דחיית הסיפוקים, את דחיית היצרים, לדעת מתי צריך להגיד לא, לדעת מתי אתה חייב להגיד לא, לדעת מתי אתה צריך להגיד לעצמך סטופ. זה לא רק בזה. יש אנשים, לצערנו, משחקים פורטנייט, ומשחקים, הוא מאבד את חיי החברה שלו.
מאבד את חיי החברה שלו, והוא מכור בצורה נוראה למשחקים האלו. הוא לא מסוגל לשלוט בעצמו, לעצור מהמשחק. הוא משחק כל משחק ועוד משחק ועוד עניין ועוד זה ועוד זה ועוד זה ועוד זה. עד מתי? הוא כבר בן 30 ובן 40, וזה הורס לו את הבית והורס לו את השלום בית, והוא מבקש מאשתו תני לי לשחק סוני והיא לא רוצה, והם רבים ולפעמים מתגרשים על סוני. כן, מגיעים לבית הדין, סיפורים על סוני. הסוני, החדירת פלסטיק, בן אדם בן 40 כאילו משחק עם בובות. מי משיג? מי רץ? מי? הלו, תתבגר. תתבגר, תתבגרי. ויש גם אותו דבר אנשים. היא רגילה לסטטוס של חיים. היא חייבת את הרימל הזה, את הסומק הזה, את האודם הזה, ואם לא יהיה לה, היא משתגעת. היא משתגעת. זה עוד פעם, היא לא יודעת. היא לא יודעת לבוא ולשלוט בדחפים שלה. אם מישהו ייגע לה באיפור שלה, גם אם זה יהיה בעלה, אם זה יהיה הילדים שלה, היא תשתגע עליהם. זה נקרא אי שליטה בדחפים. ככל שאדם לומד יותר מוסר, ככל שאדם לומד יותר תורה, ככה הוא יודע יותר לשלוט בעצמו. מי שבאמת מכיר בעלי תשובה אמיתיים, יודע שבעברם לא הייתי צריך הרבה בשביל להדליק אותם. הדלקה עושה מצווה. גפרור הכי קטן, הבן אדם כבר היה הופך אליך שולחן במקרה הטוב. במקרה הפחות טוב, השולחן גם היה בראש שלך, והרגליים של השולחן היו יוצאים לך מהראש. היו אנשים רוצחים, גנבים, שודדים, אנסים. אנשים ממה זה פתיל קצר? בלי פתיל בכלל, לא היו פתיל קצר. מילה אחת לא במקום, הוא מוציא סכין, דוקר אותך. ופתאום הבן אדם הכיר עולה של תורה, מה שמיליון פסיכולוגים לא היו מצליחים לעשות לו, ולא בתי סוהר, ולא פסיכיאטרים, ולא כדורים. פתאום הבן אדם שפל, נכנע, מבקש ממך סליחה, מתנצל, מכילה, מכילה. לפני רגע היה קובר אותך במכילה מתחת האדמה. מה קרה עכשיו? הכוח של התורה היא להאיר ולרומם את החלק המלאכי שבך, את החלק המלאכי שבך, וזה גורם שהחלק הבהמי ייפחת. כשהחלק הבהמי נפחת, זה אומר, שימו לב, שאתה פחות בהמה, שאת פחות חיה, שאת יותר שולטת בעצמך, שאתה יותר שולט בעצמך. וככל שמוסיפים אורה זו תורה, ככל שמוסיפים עוד תורה, עוד מצוות, עוד דברים כאלה, אז השכר הוא הרבה יותר גדול. למה? כי אתה נהפך ליותר מלאך. את נהפכת למלאכית. את בעצם יודעת לשלוט בעצמך. אף אחד לא מפחד מהסביבה שלך. את לא פגרה. את לא שור המזיק. אתה לא חיה רעה. אתה לא אריה נושך. אתה בן אדם. אתה בן אדם. את בת אדם. ולכן הרעיון הוא אחיו ואחותיי היקרים, צריכים לדעת את הנקודה הזאת. כל אחד ואחת שיוסיף חיים רוחניים לתוך החיים שלו, הוא במילא, שימו לב, במילא, הוא יצליח לשעבד יותר את הבהמה שבתוכו. הוא במילא יצליח לבוא ולהפוך את אותו חלק בהמי, את אותו חלק חייתי, למשהו יותר מרומם, יותר קדוש, יותר טהור. ולכן, אחיי ואחותיי, אהוביי, כל אחד יכול לבוא ולעשות את הדבר הזה, להכניס אורה זו תורה, לבוא וללמוד תורה, לבוא ולהוסיף, לשמוע שיעורי תורה, לשמוע מוסר, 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 תבין, המוסר, הרבה אנשים אומרים, יותר קל לשמוע רב שמצחיק. רב שאומר שהחיים תותים, שהכל בסדר, ששום דבר לא, אתה צדיק בכל מצב. זה נכון, אבל רב כזה יכול להוביל אותך לגיהנום. כי אתה לא מבין שאתה צריך להשתנות. אתה לא מבין שבעצם ההתנהלות שלך וההתנהגות שלך היא בעייתית. ולא רק גיהנום לעולם הבא, גם לגיהנום לעולם הזה. אדם שלא יודע לבוא ולשלוט בעצמו,
אדם שלא יודע לבוא ולשלוט בעצמו, אשתו סובלת ממנו, הילדים שלו סובלים ממנו בעבודה. כולם. כולם סובלים ממנו. הוא עצמו סובל תמידי. כל היום הוא פקעת עצבים. זה לא שמע לי וזה לא אמר לי וזה עשה לי וזה זה, ואותו אני צריך לעשות חשבונות וכעסים ועניינים וכל הדברים האלו. לכן צריך לדעת, ככל שאתה יותר תתחזק בעניינים של תורה, ככל שאתה יותר תוסיף על עצמך אורז ותורה, ככה יהיה לך כוח לשלוט בדחפים שלך, הדחפים המיניים שלך, הדחפים התאוותניים שלך, הדחפים החייתיים שלך. כל הדברים הללו אתה תוכל לבוא ולשלוט. אהוביי, אני רוצה לסיים כאן את השיעור, אני עדיין חלש. כל מי שיש לו עוד שאלות יכול לבוא ולשלוח בפרטי. מחילה מאלו שלא העליתי לשידור, אני עדיין חלש, ברוך השם. אז בואו נסיים כאן את השיעור בעזרת השם. מי שרוצה לקבל על עצמו קבלו של שמירת שבת, שמירת הברית, צניעות לנשים, יכול לבוא ולשלוח, לשלוח לנו כאן בפרטי, ובעזרת השם, בעזרת השם, נזכה כולנו לחיים טובים ומתוקים ומהירים, אמן כן יהיה רצון. תודה רבה.